זהו דף מתוך יומן תקבולים תשלומים. מימין יש את התאריך, בהמשך יש פרטים, ופה יש את הסכומים. יש פה שתי עסקאות כאמור, כל עסקה היא של 10,000 שקל, 10,000 שקל פלוס מע"מ, ועסקה נוספת שהיא קנייה ב5,000 שקל פלוס מע"מ. זאת אומרת, יש לנו סך הכל שתי עסקאות של 20,000 שקל וקנייה אחת של 5,000 שקל. וכאמור מוביל אותנו לרווח של 15,000 שקל. הסכומים פה, 20,000 שקל ו5,000 שקל, הם סכומים של חודש זה. אבל הרובריקה הזאת היא ממלאת מקום של סכומים עד החודש הזה, כולל זה. זאת אומרת, סיכום של כל החודשים עד עתה במהלך השנה. היות התחלנו בחודש מאי, אז הרווח הוא רק של חודש מאי, גם הסיכום. בחודש יוני, הבסיס שלנו הוא זה 20,000 ו5,000. זה הסכום הבסיסי לחישובים. בחודש זה יש הוצאות והכנסות, יש מכירה אחת וקנייה אחת, בסכומים זהים, 10,000 שקל קנייה, 10,000 מכירה, שני הסכומים זה סכומים לפני מע"מ. זאת אומרת, הרווח לא עתיד להשתנות, המחזור כן, אבל הרווח לא. ואז יש לנו שורה תחתונה, שוב הכנסות 30, הוצאות 15, רווח של 15, מאוד דומה, זאת אומרת, זה הרווח לתחילת החודש, סיכום של חודש קודם. שוב, הסכומים האלה, 30,000 ו15,000, סכומים לפני מע"מ, עוברים לחודש הבא. פה יש לנו את הסכומים האלה, 30,000 ו15. החודש הזה יש מכירה אחת של 10,000 שקל פלוס מע"מ, והוצאה של חודש יולי, זו הוצאה של ארנונה. הוצאה של ארנונה לא כוללת מע"מ, כלומר מע"מ אפס. זאת אומרת, בסיכום שלושת החודשים יש לנו 30,000 ועוד 10,000, כלומר הכנסות של 40,000. ההוצאות הם היו 15,000, מתווסף לזה עוד 2,000 שקל. החודש הוצאת ארנונה, זאת אומרת שיש לנו 17,000 שקל רווח עד עתה. הסכומים האלה נותנים מידע על הרווח, אבל צריכים להיות כפופים לשינוי במלאי. גידול במלאי מעלה את הרווח, והקטנת המלאי מקטינה את הרווח. עד כאן. סוף. שלום.